להגיד לך תודה. תודה על התהליך שהעברת אותנו, שזה היה בערך כמעט 3 חודשים. אמנם לא הייתה תוצאה, אבל הדרך היא זאת שחשובה. אני חושבת שלמדתי בזכותך המון. תודה שגרמת לנו להעיז והראית לנו את הדרך הנכונה. אני באמת חושבת שאתה בן אדם מדהים, ושיהיה לך המון בהצלחה. שלנו הוא איש יקר. בכל בוקר אוכל בקר. ילד יפה עם כחול בעיניים. לרועי יש אחלה שדיים. מרגש טוב, נתן את הנשמה. תעודות שוות, תיקוני חוט יותר מתחילות. אז רועי, תודה שהשקעת בנו. היי רוני, רציתי להגיד לך תודה על שנה מושלמת, היית מרכזת מעולה. תודה שלא ויתרת לי אף פעם, ושבזכותך אני חושבת שהגדוד, הצוות, במיוחד אני, הגענו הרבה יותר רחוק, מה זכור לי. אז זה העקשנות שלך והאי ויתור שלך, וזה שתמיד שואפת להכי גבוה ומגיעה אליו. ובאמת תודה על הכל. מילים לא יכולות לתאר את מה שעברנו השנה, ועד כמה אני מודה לך, ועד כמה היית מודל לחיקוי בשבילי. תודה שלא ויתרת, לא עליי ולא על הצוות. תודה שהקשבת, שתמיד היית שם, גם בשבילי וגם בשביל הצוות. את באמת היית מודל לחיקוי בשבילי. אני חושבת שאת בן אדם מדהים, שמסתכל על מטרה ותמיד הולך עד שהוא משיג אותה. וזהו, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך. באמת לא הייתי מצליחה להזיז את הצוות שלי, כי אתה הכתרת בי מוטיבציה והם גם, כמו שאמרתי לך, ביום של ההוקרה, באמת שבלעדיך לא הייתי יכולה לעשות כלום. לא הייתי עושה פעולות, באמת, לא הייתי כותבת איתם, הייתי עושה כאילו יום הדרכת חג של שנה שעברה. אתה באמת, בלעדיך לא היינו כמו שהיינו היום, לא היינו מגובשים, לא היינו שכב"ג כמו שהיינו. באמת תודה על כל השנה שייעצת ותמכת ותמיד אמרת את מה שאתה חושב, ואני חושבת שהיית ממש מרכזת דוגמה, ואתה בן אדם מדהים שתמיד הולך אחרי המטרות והשאיפות שלו. שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך. אני בטוחה שבעוד איזה 10 שנים תחזור לרכז שבט. טוב, אז עמית, למרות שאני תקועה בברצלונה ממש רחוק, עדיין רציתי להגיד לך תודה ממש על כל השנה הזאת. אני חושבת שלמרות שהיה קשה, ובאמת היה קשה, את עדיין הצלחת לעשות את זה ממש בצורה הכי טובה שיכולת. ותמיד עזרת כשהיינו צריכות את זה, ושאני הייתי צריכה את זה. אני חושבת שמפה את יכולה לעלות רק למעלה, לכל דבר שרק תרצי לעשות, וגם לתפקידים הטובים שאת יכולה לעשות בצבא, של המדריכת חי"ר וכאלה, ואני נורא אוהבת אותך. למדתי ממך בעיקר איך לאהוב את השבט מבלי לצפות לקבל שום תמורה. תודה שליווית אותי כל שלישי ושישי למתוק בדבש לקנות את כל הארטיקים והחמצוצים. למרות שכולנו יודעים שלפעמים אתה אוהב לדבר קצת יותר מדי, כולנו יודעים שאת המטרה שלך היא תמיד רק לעזור לאנשים. המוטיבציה שלך השפיעה מאוד על כל הצוות שלנו השנה. תמיד עודדת אותנו לחפש איך לשפר את הקיוסק ואיך להביא דברים חדשים, איך לקדם אותו קדימה. בעוד 10 שנים אני רואה אותך עם שי ו7 ילדיכם משחקים מונופול. לסיום ביקשו ממני להגיד דבר אחרון לפני שאנחנו נפרדים, אז אני רק רוצה להגיד לך שאני מקווה שאנחנו לא נפרדים עכשיו. וכל הבעיות שהיו עזרת לי לפתור אותם בלי לחץ, בחיוך ברוגע. וזה למדתי לך את החיוביות הזאת.